והפעם יש לנו יצירה מאוד מעניינת, היא כן יצירה בנוסח ספרדי, אבל היצירה שנכתבה במיוחד עבור התזמורת שלנו, והמלחין הוא פה איתנו, וזה אלעד כץ. היצירה בשם סקרצו לספניול, האמת שהוא, אלעד קודם, אני אספר קצת. קודם כתב יצירה, מאוד התלהב מהתזמורת שלנו, כי יש ממד להתלהב, באמת חבר'ה, מגיע להם. המיוחד שיש פה גם תלמידים בוגרים, גם צעירים, ובעצם מנגנים ביחד, ואנחנו מנגנים באמת רפרטואר של התזמורת הסימפונית. ואלעד התלהב וכתב יצירה, והוא אמר, אתם תחשבו ותעשו עם זה מה שאתם רוצים, את השם. כך הגיע סקרצו, בעצם ככה עשו הרבה מלחינים שלא יהיה להם שם מדויק. הסקרצו הזה תמיד הולך, כי זה מאפשר. לספניול, כי יש פה מקצבים. ואם אתם תרצו, עם התמונות, לקחנו את זה לסיפור של סנצ'ו פנצ'ו ודונקי. יפה, אז היו הרבה סיפורים, ובאמת המוזיקה מתחלפת פה, יש הרבה דמויות, אפשר לדמיין כל דבר.